למה לא אמרת לי שאת כאן? מה אתה רוצה אם אני ברוך? אי אפשר להגיד לך את האמת. למה לא? כי אתה מעדיף שישקרו לך. אתה רוצה את זה ככה, אתה לא נותן לאף אחד להגיד לך את האמת. לא לי, לא לגילה, ואני בטוחה שגם לא לילדים שלך. את באת אליי, אמליה. מצאת תירוץ ובאת אליי. אני אף פעם לא אמרתי את זה, אבל את יודעת איך אני מרגיש. אם לא אמרת, איך אני יודע? את יודעת, את חצי מכשפה. אתה גבר דפוק. אתה רוצה להגיד לי איך אתה מרגיש? תגיד. די, אמליה. אתה לא מפחד למות, ברוך. אתה לא מפחד מהפושעים הכי גדולים. אבל להגיד לי אישה משהו פשוט, אתה לא מסוגל. אני אוהב אותך. תמיד אהבתי אותך. ורק אותך. אבל אני לא אוהבת אותך. ולא אהבתי אותך. משחק נמשך, מה? ניצלתי אותך, ברוך. הייתי ילדה קטנה וטיפשה, וניצלתי אותך. ניצלתי אותך מהנאצי. באת אליי בוכה. נכון, אהבתי אותו. הגברים שגורמים לנו לבכות, אותו אהבתי. הוא היה בכלא ואני הייתי צריכה מישהו שיעזור לי עם האימוץ. למה הוא בא לחפש אותך, הילד הזה? אני יודע שגם את אוהבת אותי. שאת חושבת עליי כל יום. בואי תגורי איתי, אמליה. את התחרתי. אף אחד לא אוהב אותך, ברוך. רק מפחדים. זה נראה אותו דבר, אבל זה שונה לגמרי. אני לא רוצה לראות אותך יותר, ברוך.